אז אני מקווה שכולם שומעים אותי טוב, ואני אחזור ממש בקצרה על מה שעשינו בשיעור הקודם למי שפספס. בשיעור הקודם, הראשון בעצם, דיברנו קצת על מה רצפת האגן אמורה לעשות, מה התפקידים שלה, איפה היא נמצאת, ראינו אותה, הראיתי לכם דגם של רצפת אגן, והיום אנחנו, וגם עבדנו על איך לכווץ רק אותה, באופן ממוקד, ולא רק לעשות איזה תרגיל שמערב את כל הגוף. והיום אנחנו הולכים להתרכז במערכת השתן, ובמשהו שמציק להמון המון המון אנשים, שזה דליפת שתן, וכל מיני עניינים סביב השתן. אז לפני, ואנחנו נעשה תרגילים שמתאימים לזה. אז רגע לפני שנתחיל את התרגילים, אני רוצה שנדבר קצת על שלפוחית השתן ועל הקשר שלה לרצפת האגן. אז קודם כל, שלפוחית השתן היא איבר שאמור לאגור את השתן. זה התפקיד שלו. ואם אני אשאל אתכם, יש פה 400 אנשים, אז אני מניחה שלפחות 300 יענו לי, אם אני אשאל, האם זה טוב להתאפק? אז אני מניחה שהמון המון יגידו לי שאסור להתאפק. זה לא בריא. וזה לא נכון. כי השלפוחית שלנו, אם אנחנו מבינים שהיא איבר הגירה שאמור לאגור את השתן ולהכיל את הנוזלים שהכליות מפרישות, אז זה אומר שאנחנו, זה בסדר, היא אמורה, אנחנו אמורים להתאפק. היא אמורה לאגור לנו את השתן עד שהיא מתמלאת. את יכולה למצב את הטלפון, כי כשאת מדברת את היד שלך זזה. אני אנסה. רגע, פשוט מקודם הוא נפל, אז אני העברתי אותו ליד. טוב, יותר טוב? הרבה יותר טוב. אחלה. אז דיברנו על זה שהשלפוחית היא איבר הגירה. ואם תחשבו עליה כמו בלון, ממש תדמיינו צורה של בלון, הכנתי לכם תמונה במצגת, אבל אין את זה כרגע, תדמיינו צורה של בלון שבקצה יש צינורית, ונכון לבלון יש חלק מעובה קצת, הקצה שלו, זה רצפת האגן שלנו, אוקיי? הבלון הזה הוא עטוף מסביבו בשריר, שריר שהוא לא רצוני, שריר חלק, שנקרא דטרוזור, והוא רגיש למתח. זאת אומרת שהכליות מפרישות לתוך השלפוחית שתן, ממלאות אותה, וכשהקירות שלה מרגישים את המתיחה הזאת, שהשתן מבפנים מותח אותם, השריר הזה מתכווץ קצת, ואנחנו מרגישים את זה כמו צורך ללכת לשירותים, כמו לחץ קטן בבטן התחתונה, וזה שולח אותנו לשירותים. חשוב לדעת שלשלפוחית יש לה תחנות, נקרא לזה. התחנה הראשונה, זה סביב ה-150 cc, זאת אומרת, הכליות מפרישות שתן לתוך השלפוחית, והשלפוחית מתמלאה לאט לאט, 150 cc זה קצת פחות מכוס חד פעמית שקופה כזאת רגילה, אוקיי? זה לא הרבה. זה התחנה הראשונה שבה השלפוחית מרגישה את המתח ומתחילה להתכווץ, ואז אנחנו מרגישים צורך ראשוני ללכת לשירותים. ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם, לכמה מכם קרה שהרגשתם צורך לשירותים, התחלתם להתאפק כדי להגיע לשירותים, ואז, לא יודעת, הייתם באמצע טיול, הייתם באמצע משהו, והצורך הזה עבר, ויכלתם להחזיק גם שעה ככה, אבל כבר לא הייתם צריכים להתאפק, זה פשוט עבר. זה קורה להרבה מאיתנו, כי ב-150 cc הזה, בתחנה הזאת, זה רק הדחף הראשוני הזה, והשלפוחית עוד יכולה להתמלא, שלפוחית תקינה ובריאה, יכולה להכיל עד 500-600 cc, אוקיי? יותר מחצי ליטר. אז ה-150 האלה הם רק ההתחלה, והם מסמנים לנו שהשלפוחית כבר מתחילה להתמלא. התחנה הבאה היא סביב 350 cc, 400 cc, פחית של קולה, אוקיי? קצת יותר גדול מהכוס, ובשלב הזה אנחנו נרגיש כבר צורך יותר מהותי ללכת לשירותים. זה אומר שאם אנחנו בכביש, אנחנו נתחיל לחפש תחנת דלק. אם אנחנו בקניון נתחיל לחפש את השירותים הקרוב. אם אנחנו בשיעור נתחיל לחשוב על איך אנחנו מפלסים לעצמנו את הדרך לשירותים. אבל עדיין אנחנו יכולים להתאפק, כי השלפוחית שלנו יכולה להכיל עד 500-600 cc. אז כשאנחנו נוכל נתאפק נגיד ב-300-400 cc, אז נתאפק עוד קצת כי אין לנו שירותים קרוב. ולאט לאט השלפוחית תתמלא עד ל-500-600 cc, ואז כבר יהיה לנו קשה יותר, אנחנו נרגיש דחף
הרבה יותר חזק לשירותים. עכשיו, אז ככה השלפוחית תקינה עובדת. כל הדבר הזה, תחשבו על המילה שחזרתי עליה כל כך הרבה פעמים רק בהסבר הזה, זה היה להרגיש. אז כדי להרגיש, כל אחד מאיתנו מרגיש בצורה קצת אחרת, זה משהו סובייקטיבי, תחושה. אוקיי? וחשוב להבין את זה. ואם אני רגילה ללכת על כל קצת לשירותים, על כל פיפס, אני רק מרגישה קצת דחף השירותים, ואני חווה את זה כאילו אני חייבת עכשיו ללכת לשירותים. יכול להיות כי אני חושבת שאסור לי להתאפק, ויכול להיות כי פעם אחת היה לי קצת דליפה כשהרגשתי את הצורך הזה, ומאז אני מרגישה שאני חייבת, איך שאני מרגישה, אני חייבת ללכת לשירותים. כל אחד והסיבות שלו, ויכול להיות, יש הרבה אנשים שהם הולכים על כל קצת לשירותים. ואז זה יוצר קצת בעיות אחרות. קודם כל, מבחינת השלפוחית, אם היא אף פעם לא מתרחבת ומגיעה לגודל המלא שלה, אז היא בעצם לא מנצלת את כל הטווח, כל הטווח התנועה שלה, אוקיי? אז אנחנו רוצים להשתמש בכל הטווח הזה, אנחנו רוצים שהשלפוחית תצליח לאגור, אז לא תמיד חייב להצליח לאגור 500, אלא 300-400, כמו שדיברנו, זה לגמרי תקין והגיוני, ובדרך כלל לוקח לשלפוחית לאגור 300-400 סיסי, בערך שעתיים. זאת אומרת, אם אני שותה כמו שצריך, ותכף אני אגיד לכם גם על זה, משהו על השתייה, אז אחרי שעתיים, שלוש, אני כבר אצטרך ללכת לשירותים, ויהיה לי ככה התרוקנות טובה. לא ככה כמה זרזיפים. אבל אם אני כן הולכת בפחות, אם אני הולכת ב-150 הזה, בתחנה הראשונה, אני רק קצת מרגישה, ולא מתאפקת כמעט בכלל, אלא רק ישר רצה לשירותים, אז אני בעצם לא מרגילה את השלפוחית שלי אף פעם לטווח המלא שלה. וכמו שאני, זה ברור לכם שאם אתה מרפק שלי, אני אף פעם לא יהיה ישר, אני אשמור עליו כל הזמן ככה, אז באיזשהו שלב אני באמת לא יוכל ליישר אותו. השרירים יתקצרו, הוא לא יתפקד כמו שצריך. ולכן אני רוצה גם את ההתרחבות הזאת של השלפוחית. אז זה דבר ראשון. אני רוצה לנצל את מלוא את מלוא הקיבולת של השלפוחית, אוקיי? או לפחות בטווחים הנורמליים, אני רוצה להיות סביב ה-300-400, ולא ללכת על כל פיפס לשירותים. מה גם שכשאני מתרוקנת, תחשבו, הכליות כל הזמן מייצרות שתן, כל הזמן, גם תוך כדי שאנחנו מתרוקנים. זאת אומרת, השלפוחית כל הזמן מתמלאה מחדש. זאת אומרת, היא אף פעם לא ריקה לגמרי, אין דבר כזה. עכשיו, מהצד השני, אם אני כל היום מתאפקת, או מתאפק, אוקיי? ואני באמת, לא יודעת, היה לי יום טיול ולא הלכתי כל היום לשירותים, מהצד השני כן שתיתי, וכן זזתי, וכן עשיתי. תחשבו על בלון שהיה מנופח כל היום. איך הוא נראה בערב? איך הדופן שלו נראית בערב? כזאת עם צ'וקמקת כזאת, לא אלסטית וחלקה וטובה. ואם אני אפנצ'ר אותו, אז הוא לא יעשה בום. הוא יתפנצ'ר לו כזה חלש. אני לא רוצה שהשלפוחית שלי תהיה ככה. אם אני כל היום מתאפקת והיא כל היום מתוחה, אז באיזשהו שלב, השריר שלה או הקפיץ שלה או מה ששומר עליה אלסטית, ייחלש. ואז אני גם לא יוכל לעשות התרוקנות טובה כשאני כן ארצה ללכת. אני לא יוכל להתרוקן כמו שצריך. ולכן, לא זה על ללכת על כל פיפס ולא להתאפק בכלל. וגם לא להתאפק כל היום, שניהם לא טובים לי. אני רוצה ללכת כל שעתיים שלוש לשירותים, בהנחה ששתיתי מספיק. והגיע הרגע שנדבר רגע על השתייה. כדי שאני אוכל להרגיש כמו שצריך, את השלפוחית מתמלאת, אבל לא רק ב-150 סיסי, אלא ב-300-400 סיסי, אז אני רוצה לשתות כמו שצריך. ויש חישוב שאפשר לעשות כמה אני צריך לשתות. אז החישוב הוא על כל 30, על כל קילו, סליחה, על כל קילו שהבן אדם שוקל, הוא צריך 30 מיליליטר של מים. אז אם אני שוקלת 70, אני צריכה לשתות 210 מיליליטר. זאת אומרת, 2 ליטר ועוד קצת ביום. זה מה שהגוף שלי צריך מבחינת נוזלים, מבחינת מים. בשביל הבריאות שלי. עכשיו, מים זה חשוב להכל, אבל בהקשר של שפוחית השתן ושל דליפות, מה קורה? מישהו שיש לו דליפות שתן, אז הרבה פעמים עובר לנו בראש, לנשים עובר בראש לפחות, האנשים שאני מטפלת בהם, טוב, אני לא אשתה ואז לא יהיה לי ואז גם אני לא אדלוף. אבל זה לא באמת עובד ככה, כי רוב הנשים
ורוב האנשים שחווים דליפות, זה לא שהם מתרוקנים לגמרי, את כל השלפוחית הם מרוקנים בתחתונים. מתרוקנים כמה טיפות. אז זה לא משנה כמה שתית, תמיד יהיה לך כמה טיפות בשלפוחית, כי אמרנו שהכליות כל הזמן מייצרות שתן. ולכן, זה לא משנה כמה אני שותה. הפוך על הפוך. כמו שדיברנו בפעם הקודמת על הרפיה, אז גם פה, כשהשלפוחית שלי מתמלאה כמו שצריך, אז היא גם יכולה להתרוקן כמו שצריך כשאני הולכת לשירותים. ולכן אני כן רוצה לשתות. זה יעזור לי להגביר את התחושה של הצורך, אם הוא אמיתי או רק אלכוהול פיפס, וההתרוקנות שלי תהיה טובה יותר, ואני לא אצטרך ללחוץ חזק, כי יהיה לי מה לרוקן. עכשיו, עוד דבר, תכף נגיע לזה, אנחנו נדבר על לשתות פחות בערב, עוד דבר שחשוב להבין, זה שכשאני מיובשת, השרירים שלי הם מתכווצים, הם מקווצים, אוקיי? בן אדם שהוא מיובש, השרירים שלו הם עם יותר קיבוץ, ואז זה יכול לעשות יותר כאב ושרירים, וזה יכול לעשות, שוב, קיבוץ כזה של רצפת האגן, ואז מתוך זה חוסר יכולת לשלוט. כי דיברנו על זה בפעם הקודמת, שאם השריר שלי כל הזמן מקובץ, אז גם כשאני אצטרך עוד קצת לקבץ אותו, לא יהיה לי לאן, לא יהיה לי מה לעשות, זה אני הכי מקובצת שיש. ועדיין יש לי אפצ'י ועדיין ידלוף. אז זה, אני מקווה שזה מספיק ברור למה כדאי לשתות וצריך לשתות. חוץ מכל היתרונות הבריאותיים שיש לשתייה, בהקשר של השתן ושל הדליפת שתן, אנחנו דווקא כן רוצים לשתות כמו שצריך. אז זה דבר אחד. עכשיו, היום שלנו, אנחנו רוצים למקד את רוב השתייה שלנו בחלק הראשון של היום. אוקיי? למה? כי לקראת הערב, וזה הדבר הבא שאני רוצה לספר לכם על הכליות ועל השתן ועל מערכת השתן, בלילה כשאנחנו ישנים, לא, בלילה כשאנחנו ישנים, אנחנו, הכליות שלנו יש הורמון שמופרש, ככל שאנחנו ישנים יותר טוב, יש הורמון שמופרש שגורם לכליות להאט את הפעולה שלהם, והן מייצרות פחות שתן, ולכן אנחנו יכולים פחות לקום לשירותים. ככל שאנחנו מתבגרים, ההורמון הזה יורד, ואז גם מצד אחד השינה שלנו יותר קלה, ומצד שני גם אנחנו באמת, הכליות עובדות יותר, ויש לנו יותר שתן, ואז אנחנו באמת צריכים לקום, לא סתם כי לא ישנו טוב, או כי בא לנו לקום, אנחנו באמת צריכים לקום ולהתרוקן. אז אחרי שאני יודעת את זה, ואני יודעת שככה הגוף שלי עובד, שבלילה, ככל שאני מתבגרת, ההורמון הזה פחות מופרש, וכן יש יותר פעמים שאני צריכה לקום לשירותים, אז אם אני צריכה לשתות, נגיד, 210 מיליליטר של מים, אוקיי? זה 2100, זה לא 210. אם אני צריכה לשתות את כל זה, אני רוצה למקד את הרוב בחלק הראשון של היום, כדי שאני אוכל להתרוקן לפני השינה, ולא קרוב לשינה, אוקיי? אז כן ממליצים שעתיים לפני שהולכים לישון, לא לשתות הרבה, אוקיי? כן רוצים, וואה, אני צריכה להיזכר בשם שלו, FSH אני חושבת קוראים לזה, אבל אני לא בטוחה, יכול להיות שזה, סתם זרקתי לך פה שם. אני כמעט בטוחה שזהו, אבל לא ב-100%. ההורמון שאחראי על הפעילות של הכליות בלילה, אוקיי? והוא מושפע מהאיכות שינה שלנו, ומהגיל שלנו. אז אנחנו רוצים בשעתיים שלפני שאנחנו הולכים לישון, להוריד את כמות השתייה. בטח שאנחנו לא רוצים לשתות דברים שמשפיעים לנו על שלפוחית השתן. כל מיני קפאין, ותה, זה דברים שהם מעוררים לנו את השלפוחית, אוקיי? וגורמים לה לעבוד יותר. בהקשר של ילדים זה קצת שונה, צריך לראות מה המצב ההורמון הזה שמופרש אצלהם, כי גם אצל ילדים הוא בעלייה, אצל מבוגרים הוא בירידה, ככה זה עובד גלגל החיים, והוא גם עוד לא מאוזן, ולכן יכול להיות שהם יקומו אנטי-דיוריק הורמון, מהמם, רוריה, תודה רבה לך. אז אצל ילדים זה בעלייה ועדיין לא מאוזן, ואצל מבוגרים זה הולך ויורד, ולכן אנחנו קמים יותר לשירותים בתור מבוגרים. אז כן לא לשתות את השעתיים לפני, או לשתות שלוקים, ולחשוב טוב מה אני שותה. קפה, חלב, כל מיני דברים חומציים, יכולים לעורר לי את השלפוחית ולשלוח אותי יותר לשירותים בלילה. ואנחנו עוד נדבר על זה, שהרבה פעמים בלילה יש לאנשים, בעיקר מבוגרים דליפות שתן, למה?
כי בעצם אין להם דליפת שתן מזה שיש להם שתן, הם פשוט קמים לשירותים, אבל הקימה מהמיטה, שהיא יחסית נמוכה בדרך כלל אצל רובנו, אבל לא משנה, גם אם היא גבוהה, הקימה הזאת, שזה בעצם מין סקווט כזה, מין קימה לעמידה, במאמץ הזה הרבה פעמים בורח כמה טיפות, כי יש איזשהו מאמץ, ואת התרגיל הזה אנחנו נעשה היום. איך לקום מהמיטה כמו שצריך בדרך לשירותים, זה נכון גם איך לקום מהספה, ואיך לקום מכיסא, אוקיי? עכשיו, אז דיברנו רגע על זה שהשלפוחית היא איבר הגירה, ודיברנו קצת על איך היא עובדת, ודיברנו על הכליות ועל בלילה איך הפעולה שלהם יורדת, ולכן אנחנו בעיקרון הולכים פחות, אבל בתור מבוגרים ההורמון הזה יורד, אז הפעולה שלהם עולה, אז דיברנו על זה. ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם רגע על הבדל בין סוגי דליפות. אז קצת נגעתי בזה עם הקימה לשירותים בלילה, שבעצם כשאני קמה מהמיטה ואז יש לי את הדליפה, אז הדליפה שהיא בגלל מאמץ. היא לא דליפה בגלל שלא קמתי בזמן או מכל סיבה אחרת. אז זה סוג אחד של דליפה. דליפת שתן במאמץ, וזה יכול לקרות כשאני עושה אפצ'י, וזה יכול לקרות כשאני צוחקת, וזה יכול לקרות כשאני מרימה משהו, או כשאני מתכופפת, וזה יכול להיות גם כשאני קמה מהכיסא או מהמיטה. בעצם מה קורה? אמרנו שהשריר של השלפוחית הוא מגיב ללחץ, נכון? וכשאנחנו הולכים לשירותים, אנחנו בעצם, ומתיישבים על האסלה ורגע מרפים, אז רצפת האגן מרפה והשלפוחית מקבלת סימן והשלפוחית מקבלת סימן להתרוקן, להתכווץ לגמרי ולסחוט את עצמה, את כל הנוזל שיש בתוכה. עכשיו, כשאנחנו קמים מישיבה, או כשאנחנו עושים איזשהו מאמץ, הלחץ התוך בטני שלנו פה, השרירי בטן שלנו עובדים, והלחץ התוך בטני עולה, אצל כולם, גם אצל ילדים, גם אצל נערים, אצל כולם, כולם הלחץ התוך בטני עולה, תמיד בכל פעילות. גם אם אני ארים את היד, עכשיו הלחץ התוך בטני שלי עלה קצת. אוקיי? תמיד, בכל פעולה שאני עושה, הלחץ תוך בטני יעלה. אבל אם אני עושה פעולה שהיא קשה לי, אז אני צריכה לגייס יותר כוח, הלחץ תוך בטני שלי יעלה עוד יותר. ואז, כשיש לי לחץ בבטן, מי נמצא מתחת לבטן? השלפוחית, וכל רצפת האגן שלי. אז כשאני אקום, או ירים משהו, יתאמץ, או יעשה אקצ'י, הלחץ תוך בטני יעלה, ושוב, הלחץ הזה שיש מהבטן כלפי מטה, על השריר של השלפוחית, גורם לה לחשוב כאילו היא צריכה להתכווץ עכשיו ולהתרוקן. ואז לפעמים לוקח כמה רגעים עד שאנחנו קולטים את זה ברצפת האגן שלנו, כי רצפת האגן זה משהו רצוני, לא כמו השריר של השלפוחית שהוא לא רצוני. עד שאנחנו מגיבים עם רצפת האגן ומקווצים, זה כבר מאוחר מדי, ואז יש לנו דליפה. אז זו דליפת שתן שהיא על רקע של מאמץ ועלייה בלחץ התוך בטני, והעניין בדליפה הזאת היא בעיקר, לאו דווקא חולשה, עניין של תזמון וקורדינציה. מתי אנחנו נזכרים, או מתי אנחנו מבינים, או מתי אנחנו מרגישים שצריך להפעיל את רצפת האגן. בדרך כלל זה שנייה מאוחר מדי. ועל זה אפשר לעבוד, על קורדינציה. הסוג השני של הדליפה, זה דליפה מתוך דחיפות, אוקיי? דחיפות זה, דחיפות זה בעצם אומר שאני הולכת הרבה פעמים לשירותים. אני הולכת ויכול, והסיבה לזה זה או כי אני הולכת על כל פיפס, על זה שהשלפוחית שלי התמלאה רק עד 150 ולא באמת התמלאה כמו שצריך, ואני הולכת בעצם סתם, יכלתי לחכות עוד, לסיים את השעתיים שלוש שהיא מתמלאה, ורק אז ללכת לשירותים, אז זה יכול להיות על הרקע הזה, זה יכול להיות שכשאני הולכת לשירותים, אני לא מתרוקנת עד הסוף, זאת אומרת, אני לא מרפה את רצפת האגן שלי עד הסוף, לא יודעת, אולי אני באמצע סדרה מעניינת, אולי יש משהו, אולי אני ממהרת, אולי אני כזאת בן אדם שאין לו סבלנות לשבת רגע ולהרפות עד הסוף, ואז אני פשוט סוגרת את עצמי לפני וכמה, ואז השלפוחית לא התרוקנה עד הסוף, אז זה יכול להיות גם על הרקע הזה, אוקיי, דחיפות, אז אמרנו, סליחה, אז אמרנו, או הליכה מרובה השירותים כי אני הולכת על כל פיפס, או כי אני באמת לא מתרוקנת עד הסוף, והסיבה השלישית היא
מרוב שאני רגילה ללכת על כל פיפס, או אולי אני באמת בן אדם רגיש, זאת אומרת שאני מרגישה בתחושות בעוצמה רבה, בכל פעם שאני מרגישה משהו בגוף, כל דבר שכואב קצת הוא כואב לי מאוד. אני קצת מרגישה את הלחץ בשלפוחית, זה מרגיש לי מאוד לחוץ. וכאן אני ממליצה לכם, וכבר הנה תרגיל שהוא יותר למוח, כל פעם עכשיו שאתם הולכים לשירותים, רגע לפני שאתם רצים, תנסו לדרג לכם מ-1 עד 10, כמה אתם מרגישים את הלחץ. האם הלחץ הוא 5, ואז אולי זה אומר שכדאי לכם להתאפק קצת? האם הלחץ הוא 7? עכשיו, אם יצא לכם, דירגתם, והלחץ יצא 7, אבל אתם יודעים שלפני חצי שעה הייתם בשירותים, אז זה לא ממש הגיוני, נכון? כאילו, המציאות אומרת שזה לא הגיוני. איך כבר אני מתמלא שוב? כאן, מה אני רוצה שתעשו? אם אתם דירגתם ציון 7, אבל באמת הלכתם לפני חצי שעה לשירותים, ולא שתיתם עכשיו איזה ג'ארה של קפה, לא, שתיתם רגיל. זאת אומרת, זה לא נשמע הגיוני, זה לא מסתדר עם ההיגיון. מה שאני ממליצה לכם לעשות, זה לקחת 3 נשימות עמוקות, כמו שלמדנו, לצלעות, ואנחנו תכף נעשה את זה שוב, ואז לעשות 3 קיבוצים קטנים וחזקים, כמו שלמדנו בשיעור הקודם, ואז לדרג שוב פעם את הצורך. אם זה ירד ל-6, 5, מעולה, אז אתם יכולים להתאפק עוד קצת, ולא יקרה לכם כלום, ואז תוכלו ללכת להתרוקן כמו שצריך, בעוד חצי שעה, שעה, כי אמרנו שאנחנו רוצים כל שעתיים. אם עדיין זה מרגיש לכם 7, או שזה ירד ל-6, אבל זה מציק לכם, אז אני מבקשת מכם ללכת לשירותים. אבל כשאתם הולכים לשירותים, תנסו לחשוב רגע, האם התחושה שלכם, שזה מאוד מציק לכם, טעמה את המציאות, את מה שיצא. האם יצא באמת הרבה שתן, או שלא יצא הרבה שתן? ככל שתתחילו לחבר את הנקודות, ולחשוב, לנסות לשחק משחקים, להמר לפני שאתם נכנסים לשירותים, כמה עכשיו יש, הרבה, קצת, בין 0 ל-10, ואז לבדוק האם זה באמת התאים, ככל שתשחקו במשחק הזה יותר, אתם תראו שאתם יודעים לנחש טוב יותר, זאת אומרת, שאתם יודעים לזהות את התחושה האמיתית טוב יותר, ולא לעשות אותה כאילו שהיא לא סתם מוגברת בלי סיבה, או שיש כאלה שלא מרגישים אף פעם צורך ללכת לשירותים. אז גם הם צריכים רגע לשפר קצת את התחושה שם. אז תנסו את המשחק הזה להמר, תעשו הימורים עם עצמכם, לפני שאתם נכנסים לשירותים, כמה מ-1 עד 10 הולך לצאת. ואז תראו אם זה באמת, אם הצלחתם להמר נכון. אוקיי, רגע לפני שאנחנו נתחיל את התרגילים, דבר אחרון חשוב. השריר של השלפוחית הוא שריר לא רצוני. הוא מגיב למתח, אנחנו לא יכולים לשלוט עליו. אבל כן יש לנו דרך לדבר איתו. איך? אנחנו, השריר הזה של השלפוחית, הוא כן מחובר בקשרים נוירונים, אוקיי? הוא מחובר ויודע לדבר עם רצפת האגן שלנו, ועל רצפת האגן אנחנו כן יכולים לשלוט, ואנחנו כן יכולים להחליט עליה. איך זה עובד? אם זו השלפוחית שלי, אוקיי? וכאן יש לי את רצפת האגן, הם עובדים הפוך אחד מהשני. כשרצפת האגן מקובצת, זאת אומרת אני מתאפקת, השלפוחית מבינה שהיא צריכה להרפות ולהמשיך להתמלא. כשאני משחררת, השלפוחית מבינה שהיא יכולה להתרוקן והשתן יכול לצאת. היא יכולה לרוקן את השתן, אז היא מתכווצת ומרוקנת את השתן. אז אתם מבינים שכשהשלפוחית מקובצת, רצפת האגן רפויה, והפוך, כשרצפת האגן רפויה, כשרצפת האגן מקובצת, השלפוחית רפויה. אני אגיד את זה שוב, כדי שזה יהיה לכם ברור. כשרצפת האגן מקובצת, כשאני מתאפקת, הסימן של השלפוחית אומר לה, אם רצפת האגן מקובצת, אם אני מתאפקת, אני כאילו אומרת לה, זה לא מתאים עכשיו להתרוקן, תרפי, והיא מרפה, אוקיי? ויכולה להתמלא עוד. ואם אני מקבצת, אם אני מרפה את רצפת האגן, אז השלפוחית מקבלת סימן להתכווץ ולהתרוקן. כי סימן, אם הרפאתי, סימן שאני יושבת על האסלה, ואני יכולה לרוקן את השתן. הבנתם? אז איך אני יכולה להשתמש בזה כדי לדבר עם השלפוחית? זה אומר שאם השלפוחית שלי רוצה להתרוקן, והיא מתכווצת, אז היא מאותתת לי ללכת להרפות את רצפת האגן בשירותים. אבל אני, בתגובה, אומרת לה, סליחה, לא מתאים לי עכשיו,
אני מכווצת את רצפת האגן. אוקיי? אז השלפוחית מקבלת סימן שהיא יכולה להרפות. וככה, אם יש לי דחיפות, או אם יש לי הרבה פעמים שאני הולכת לשירותים, ואני יודעת שאין לי באמת הרבה שתן, זה פשוט ככה הרגל שלי, אז אני יכולה להתחיל לדבר איתה. אני יכולה להגיד לה, לכווץ את רצפת האגן להתאפק, ואז השלפוחית תרפה. אז אני אחזור עכשיו על מה שהמלצתכם לעשות מקודם, אחרי שדירגתם מ-1 עד 10, כמה לחץ יש לכם בשלפוחית, כמה אתם חייבים ללכת לשירותים עכשיו, ויצא 8 או 7. ועכשיו אתם רוצים רגע להרגיע את הלחץ הזה כדי ללכת בנחת לשירותים, או לחילופין אתם רוצים להמשיך להתאפק, כי לפני חצי שעה הייתם בשירותים, אז אתם יודעים שזה אזעקת שווא. מה שאתם רוצים לעשות זה לקחת 3 נשימות, ואז אתם קצת מייצרים תנועה, וגם הנשימה מפרישה הורמונים שעוזרים לשלפוחית להרגיע, ואז אתם עושים 3 קיבוצים קטנים, שהקיבוצים האלה הם בעצם אומרים לשלפוחית, תרגי, אל תתכווצי עכשיו, לא מתאים לי להתרוקן עכשיו. ואז תדרגו שוב מ-1 עד 10, האם באמת הלחץ ירד, ואו שתלכו בנחת לשירותים, או שתמשיכו להתאפק עוד קצת עד שתצטרכו בפעם הבאה. אוקיי, עכשיו בואו נעבור לתרגול. אז אנחנו מתחילים את התרגול מנשימה. מהקלף הראשון, אז אני אנסה להצמיד אותו למסך כדי שתראו, זה הפוך כי אני בסלפי. אוקיי, ותראו את התמונה, בסדר? אנחנו הולכים לשים, אני גם תכף אראה על עצמי, אנחנו הולכים לשים יד אחת על הלב שלנו, על החזה, ויד שנייה על הבטן התחתונה. יש? ועכשיו אנחנו ניקח פעם אחת נשימה ללמעלה, ננפח את החזה, ונוציא אוויר, נוריד את החזה, ונשימה שנייה לבטן, שימו את היד מתחת לפופיק, וכשאתם לוקחים נשימה תנו לבטן ממש לרדת אל היד. להתנפח, תדמיינו שאתם מנפחים בלון, ובהוצאת אוויר, שהבטן תיאסף פנימה. מי שלא רגיל לנשום ככה, רגע, זה בסדר, זה אומר שאתם יותר רגילים לנשום לחזה, אבל אם אני אתאר לכם את הפעולה של השרעפת, דמיינו שהשרעפת היא כמו, כמו כיפה, אוקיי? ומעליה יש את הריאות. כשאני לוקחת אוויר, השרעפת משתתחת כדי שיהיה יותר מקום לריאות לגדול ולהתמלא באוויר, אוקיי? אז השרעפת יורדת למטה. וכשהשרעפת שלי יורדת למטה, הבטן יוצאת החוצה, ורצפת האגן יורדת קצת למטה. אז עכשיו בואו ננסה שוב, קחו נשימה אחת, שימו את הידיים ככה כמו בקלף, יד אחת על החזה ויד שנייה מתחת לפופיק, לחפון ממש את הבטן, אוקיי? ועכשיו תיקחו נשימה אחת לחזה, תרגישו אותו עולה ומתרחב ומתנפח, ותוציאו. ונשימה שנייה אל הבטן, קחו נשימה, תנפחו את הבטן, תדמיינו שיש לכם בלון בפנים, ובהוצאת אוויר, לאסוף את הפופיק ואת הבטן פנימה. נעשה את זה עוד פעם אחת, שימו יד על החזה, קחו נשימה, ולהוציא. ויד שנייה מתחת לפופיק אל הבטן, קחו נשימה, ובהוצאת אוויר, לאסוף את הבטן. מעולה. אני אגיד שוב, זה בסדר אם זה מרגיש לכם מוזר, אם זה מרגיש לכם לא רגיל, אם זה מרגיש לכם הפוך, אבל תנו רגע לראש ולגוף להרגיש משהו אחר שאתם לא רגילים אליו, לנסות לשנות קצת הרגלים. זה לא אומר שאנחנו צריכים לנשום כך כל היום, זה רק אומר שאנחנו רוצים שהגוף שלנו והמוח שלנו ידע לנשום גם לחזה וגם לבטן, ואני ממליצה לכם לראות בשיעור הקודם מה דיברנו על הנשימה, ועל זה שאנחנו צריכים כל מיני סוגי נשימה בשביל לתפקד.
הנשימה הבאה שאנחנו נעשה, גם היא נשימה, אני אראה לכם רגע את הקלף, את הציור בעיקר. עכשיו אני רוצה שתשימו ידיים כמו הבחורה הזאת, מתחת לחזה על הצלעות התחתונות. אוקיי? אני אענה על כל השאלות בסוף, על מה שאני אצליח להגיע. אז שימו ממש מתחת לחזה על הצלעות התחתונות. ועכשיו תלחצו טיפונת, אפשר לעשות את זה בישיבה, אפשר בעמידה, אני עומדת כדי שתראו. תנסו ללחוץ טיפה את הצלעות, ועכשיו תיקחו אוויר, ותוך כדי, עם האוויר הזה, תנסו לדחוף את הידיים שלכם החוצה. ולהרחיב את הצלעות. ובהוצאת אוויר, אתם יכולים לעזור עם הידיים, להכניס את הצלעות שוב פנימה. עוד הפעם, לקחת אוויר, להכניס אוויר אל הצלעות, ובעזרת האוויר הזה, מבפנים להרחיב את הצלעות. ובהוצאת אוויר, להוציא. אני אחזור ממש בקצרה למה הנשימה הזאת חשובה. הנשימה הזאת חשובה כי בעצם הנשימה הצידית מורידה קצת, הרי כל הלחץ שלנו בדרך כלל רצפת האגן הוא מלמעלה למטה. וכשאנחנו נושמים הצידה, אנחנו רגע מורידים את הלחץ הזה של הלמטה, אל הצדדים. אנחנו נותנים עוד מקום בגוף שלנו לכל המתח והלחץ ללכת קצת למקום אחר. ולכן אני מאוד ממליצה לכם לתרגל. אוקיי? עכשיו, בואו נעשה את זה עוד פעם אחת ביחד. בואו נראה אם תראו אותי בישיבה. בואו נראה לי, ואני חושבת שהטלפון ייפול. ככה, אוקיי? אני מועכת קצת את הצלעות שלי. אוקיי? ועכשיו בהכנסת אוויר, ממש תדמיינו כאילו האוויר שנכנס דוחף לי את הידיים החוצה. אוקיי? ועכשיו בהוצאת אוויר, הצלעות נסגרות, והידיים יכולות לעזור להם. מעולה. הלאה. קלף הבא. רגע. עכשיו, אנחנו, גם זה תרגיל שעשינו בשיעור הקודם. אני רוצה שתשבו ככה, בקצה הכיסא, אוקיי? ואנחנו מתחילים מהתנוחה הזאת, כי אנחנו הולכים עכשיו לתרגל איך לקום מהמיטה או מהכיסא, או איך לבצע סקווט ולהשתמש גם ברצפת האגן תוך כדי. ונדבר על הקורדינציה והתזמון הזה שכל כך חשוב. אבל כדי להתחיל, אנחנו יושבים בקצה הכיסא. רגע, אני אקח את זה. אוקיי? אני יושבת בקצה הכיסא, עם רגליים קצת פתוחות, גב כמה שיותר ארוך וזקוף, ועכשיו תתחילו רגע מלגלגל את האגן שלכם, תבואו קצת קדימה ותרגישו את כל רצפת האגן שלכם, את כל התחתון, את כל התחתונים, דבוקים לכיסא, אוקיי? מרגישים את זה? מעולה. ועכשיו תבואו קצת אחורה, כאילו תתיישבו על הזנב שלכם, ותרגישו איך רצפת האגן מתרחקת מהכיסא. בואו נעשה עוד פעם אחת כזה. נבוא קדימה ונדביק את רצפת האגן לכיסא. ועכשיו נגלגל את האגן, נכניס את הזנב בין הרגליים, ונשאב את פי הטבעת ברצפת האגן, את השפתה, את כל מה שיהיה שם, נשאב שהם יתרחקו כמה שיותר רחוק מהכיסא. אוקיי? עוד פעם אחת, מגלגלים קדימה. כשאנחנו מתגלגלים קדימה והרצפת האגן נוגעת בכיסא, זה הזמן שבו היא יחסית רפויה. וכשאני מגלגלת את הזנב אחורה, זה הזמן שרצפת האגן נאספת. ואם אני מוסיפה עוד קיבוץ קטן, מספיק קיבוץ קטן, אז גם כל הפתחים נאספים פנימה. אוקיי? ועכשיו תמצאו איפשהו את האמצע, בין הלשבת על הזנב ללשבת קדימה. תמצאו איפשהו מקום טוב באמצע, לשבת על שתי עצמות הישיבה, עם גב זקוף. עכשיו בואו נחבר את הנשימה, ביחד עם עבודה של רצפת האגן. אז אני לוקחת אוויר, אוקיי? השרפת יורדת למטה, וגם רצפת האגן שלי קצת עוברת נתיחה למטה. ועכשיו כשאני אוציא אוויר, רצפת האגן שלי תאסף למעלה. ואם אני אקבץ אותה עוד קצת, קיבוץ קטן ולא מאוד חזק, אז היא עוד יותר תאסף. אוקיי? אז בואו ננסה רגע, ניקח אוויר, ונרפא את רצפת האגן, נרגיש אותה קצת הולכת לכיוון הכיסא, ועכשיו בהוצאת אוויר, הגב לא זז, אוקיי? האגן לא זז, רק האוויר יוצא,
השרפת עולה למעלה, וגם רצפת האגן, אנחנו נאסוף אותה קצת, ונרגיש אותה מתרחקת מהכיסא. אנחנו עושים עוד פעם אחת כזאת. לוקחים אוויר. אוקיי? מרגישים את רצפת האגן נדחפת קצת למטה לכיוון הכיסא, ובהוצאת אוויר עכשיו, הבטן תאסף, ורצפת האגן תאסף. אוקיי? עכשיו, זה התרגיל הבסיסי של רצפת האגן. עכשיו, בואו ננסה גם לקום מהכיסא. ובשביל זה אני רק רוצה להזכיר לכם כמה כללי בטיחות. מי שצריך אביזר עזר כדי לקום או כדי להתהלך, שישים אותו מולו. אוקיי? אם זה הליכון, אם זה מקל, אם זה כיסא אחר, אם זה שיש, אם זה שולחן, שימו לידכם משהו שתוכלו להיעזר בו. מי שיכול לבד, מצוין. עכשיו תלכו הכי הכי לקצה של הכיסא. שימו את כפות הרגליים שלכם קצת אחורנית, בואו נדע, אני ארים את הטלפון שתראו, כזה, קצת אחורנית, לא ככה, ככה אתם לא תצליחו לקום, קצת אחורנית, אוקיי? ואני יושבת בקצה הכיסא, ועכשיו אני ארחון עם הגב קדימה, ורק אנסה טיפונת לנתק את הישבן ולהתיישב. בואו נעשה חמש כאלה. ואני, עדיין אל תתעסקו ברצפת האגן, רק תנסו לנתק את הישבן ולהתיישב. לנתק את הישבן ולהתיישב. יכול להיות שתרגישו קצת את השרירים האלה עובדים, וזה מצוין. לנתק את הישבן ולהתיישב. זו התנוחה הכי תפקודית, שאנחנו הכי צריכים אותה. אז תתאמנו. עוד פעמיים, אוקיי? אנחנו קצת מנתקים את האגן ומתיישבים, ופעם אחרונה, מנתקים את האגן ומתיישבים. לא מתרחקים יותר מדי מהכיסא, אין סיבה ליפול פה, זה ממש, גם אתם רק מרגישים שאתם מתאמצים ולא מצליחים לקום, זה גם מצוין. אוקיי? זה קשה כי בדרך כלל, רגע אני אניח את הטלפון שלא אזוז לכם, זה קשה מאוד כי בדרך כלל אנחנו לוקחים תנופה כדי לקום. וכאן נטרלתי לכם את התנופה. אז זה ממש רק השרירים. עכשיו מה שאנחנו נעשה, תחזירו את הרגליים שוב פעם למקום שכמו שהראיתי לכם, תרחנו קדימה, ועכשיו תיקחו נשימה עמוקה, ובהוצאת אוויר תאספו את רצפת האגן ותנסו לקום. בואו נעשה את זה ביחד, לוקחת אוויר, בהוצאת אוויר אני רוחנת עוד קדימה, אוספת את רצפת האגן וכמה לאט לאט. אנחנו עושים את זה עוד חמש פעמים. יש? מזכירה את הבטיחות, מי שמרגיש שהוא לא בטוח, אז שישים לידו, כיסא ככה. אוקיי? שישים לידו כיסא, וככה יעזר עם הקימה. או מקדימה אפשר, או קצת מקדימה. אנחנו עושים את זה חמש פעמים. אז אנחנו לוקחים אוויר, בהוצאת אוויר אנחנו רוחנים קצת קדימה, מעבירים משקל אל הרגליים, וקמים. תוך איסוף של רצפת האגן. עוד פעם אחת. מתיישבים, לוקחים הרבה אוויר, ובהוצאת אוויר, רוחנים קדימה, מעבירים משקל הרגליים, אוספים רצפת אגן וקמים. עוד פעם אחת. ועכשיו אני מזכירה, מבקשת מכם להתמקד רגע בכיווץ של הרצפת אגן. רגע לפני שאתם מתרוממים, שזה שיא המאמץ, אתם צריכים לאסוף. אבל לאסוף בלי לעצור את הנשימה. זה החלק הכי חשוב. אם עצרתם את הנשימה, תחשבו שאם אתם עוצרים פה את הנשימה, אין אוויר, השרפת נדחפת למטה, ומה קורה? כשהשרפת דוחפת למטה, היא דוחפת את רצפת האגן, ואז יכול להיות לנו דליפה. אז אנחנו רוצים כל הזמן להשאיר את האוויר פתוח, להוציא כל הזמן. בואו ננסה. אז אנחנו לוקחים אוויר, ובהוצאת אוויר, רוחנים קדימה, אוספים בטן רצפת אגן, ורק אז מעבירים משקל הרגליים וקמים. יש לנו עוד פעמיים לעשות את התרגיל הזה. מוכנים? לוקחים אוויר, ובהוצאת אוויר, אוספים בטן, רוחנים קדימה, אוספים רצפת אגן, ורק אז מתרוממים. ולא עוצרים את הנשימה לאורך כל הדרך. ממש אני ממליצה לכם, מי שכן עוצר את הנשימה, באמת גם מי שלא יודע אם הוא עוצר או לא, פשוט תעשו את זה בכל. אוקיי? עוד טיפ,
מי שמרגיש שזה קשה לו החלק הזה של הקימה, אז בחלק הזה תוציאו הרבה אוויר, אתם תראו שזה ייצר לכם כוח. בואו ננסה עוד פעם אחרונה. לוקחים אוויר, מוציאים, ואוספים רצפת אגן, לא מפסיקים לנשום וקמים. מעולה. אחלה. טוב. אני חושבת שזה די ויותר להיום, גם ביקשו ממני לא להאריך יותר, אז אני רק אזכיר את התרגילים שעשינו, אוקיי? עשינו נשימה מלמעלה ומלמטה, מהבטן, שזה יותר נשימה בווקטור ובציר הזה. עשינו נשימה צידית. כן, ממשיכים לנשוף בקימה, זה החלק הקריטי, ככה רצפת האגן אנחנו מגייסים אותה. אז עשינו נשימה צידית. התאמנו קצת על האיסוף בישיבה, והכי חשוב בעיניי שעשינו היום, איפה הוא נעלם לי הקלף הזה פתאום? הנה הוא. עשינו את זה. אוקיי? התאמנו על לקום ולאסוף תוך כדי בסנכרון את רצפת האגן.